הכירו את יעל ואורן, שני סטודנטים ממכללת SCE. שניהם מקבלים מאיתנו מלא SMS'ים על סקר ההוראה. יעל ואורן מודעים לכך שהסקר אנונימי לחלוטין, והמרצים נחשפים לתוצאות הסקר רק בתום תקופת הבחינות. יעל החליטה למלא את הסקר בכמה שניות ולהשפיע על איכות ההוראה. אורן ממשיך לקבל מאיתנו SMS'ים, והרבה. רחל היא המרצה של יעל. הסקר סייע לה רבות בשיפור ההוראה, כך שהסטודנטים והסטודנטיות יכולים כעת להנות מהרצאותיה. אורי הוא המרצה של אורן. בעצם המרצה של עצמו, כי אורן כבר הספיק להירדם במהלך ההרצאה. רחל קיבלה פידבק מעולה בסקר ההוראה, ועשויה לקבל פרס הצטיינות ומענק. ואילו לגבי אורי, המכללה לא תוכל לדעת מה חושבים עליו, כי אחוז המענה היה נמוך. יעל זכתה בהגרלה בצ'ק בסך 500 שקלים, מתוך 10 צ'קים שהוגרלו, ואילו אורן היה בכלל מחוץ לרשימה. על מנת שרחל ואורי המרצים יוכלו ללמוד מן הסקר במה הם צריכים להשתפר, ובמה הם חזקים, אחוזי המענה על הסקר נדרשים להיות גבוהים. אז קדימה, בואו להשפיע כמו יעל, ואולי תזכו ב-500 שקלים.